שלום חברים, כאן גיל זוהר, ואני רוצה להזמין אתכם למשחק כדורגל. סתם, רוצה להזמין אתכם למופע מיוחד במינו, מופע סיום פסטיבל יפו ג'אז ב-19 לאוקטובר, מוצש בשעה 21:30 בערב, מופע שמוקדש לשירי הצמד המופלא, סיימון וגרפינקל. איתי על הבמה כל משתתפי הפסטיבל שמגיעים מחול להשתתף בפסטיבל המופלא הזה. יש לי את הכבוד ואת העונג לנהל מוזיקלית את המופע ולכתוב את העיבודים. המופע הזה מרגש במיוחד כי הוא היה אמור לעלות לפני שנה, בשביעי לאוקטובר, ואנחנו נרגשים, שמחים, וזה ממש לא ברור מאליו שהמופע הזה עולה עכשיו. אז בואו ליהנות איתנו מהמוזיקה, להתרגש איתנו ביחד ולחגוג את ההוויה האנושית המוזיקלית המשותפת של כולנו. סיימון וגרפינקל, 19 באוקטובר, 21:30 בערב, כל הפרטים כאן בקישור. נתראה, ביי ביי.